מאיפה העברית הנהדרת שיש לך? מאיפה, את, את בעצם צריכה לדעת אנגלית על בוריה, כן, ואת צריכה לדעת עברית על בוריה. כן, העברית יותר, יותר טובה מהאנגלית, זאת אומרת, האנגלית טובה, אני יודעת, מדברת על אנגלית טוב, וגם צרפתית, אבל זה לא חשוב. העברית אצלי מהבית. זאת, זאת אומרת, מההורים? מההורים הם, הם מאוד הקפידו? מא, מאוד. תכף מאוד, אני אתן דוגמאות לעברית הטובה שלך, מאוד הקפידו. שני הוריי, שניהם הורים היו. והם למדו בירושלים, אבא, אבא שלי בסמינר, ל... בסמינר של, אני של... לא יודעת אפילו איך קרו אז לסמינר, ואימא שלי בסמינר לבנות. ו... והעברית שלהם הייתה, זה לא רק שהעברית של כולם באותו זמן הייתה כזאת, אבל שלהם במיוחד הייתה טובה. והושפעת ו... מהם. זאת הייתה <שמע> העברית שלי, <שמע> זאת הייתה העברית שלי בבית. כי באמת, אני שומע ואני אומר, בעצם לא היה ייעוץ לשון, או שהיה לך יועץ לשון שעבר אחרייך על הטקסט וניקד ניקוד חלקי? לא אז את עשית את זה? כן. נגיד, בתעצועו של סיפור, הוא אומר שם, תמצא כאלה חברים, וחזקים הרבה יותר. אז הוא אומר וחזקים ולא וחזקים. צריך לדעת את הכלל, שהחטא היא בחטא, עבר ומקבלת את התנועה. אז יש לך הידע הזה. כן, כן, זה יש. וזה יש לך מהבית. כן, כן, בהחלט. אז זה מדהים. אז לא היה יועץ לשון, את היית יועצת הלשון של עצמך. אני הייתי, כן, כן.